Windows 7, יש בשפע חלונות בצבע, לפתוח חלון, לסגור חלון, לעוף בתוך חלון. מתן של דוגם אנטרי, כל מה שנחוץ זה אקספי, ממש כמו מסע בזמן, נביא פרפרת שכבר כאן. Windows 7, יש בשפע חלונות בצבע, לפתוח חלון, לסגור חלון, לעוף בתוך חלון. מתן של דוגם אנטרי, כל מה שנחוץ זה XP, ממש כמו